תדעו לכם, אלה שעורכים, אלה שמצלמים, אלה שמשמיעים, אלה שכותבים, אלה שתסריטאים, אלה שמפיקים, אלה שמייחצנים, אלה שמפיקים מוזיקליים ותקליטים וכל זה, ואלה שמופיעים ואלה ששרים, יש להם רגל רומסת התורה, יש להם רגל שדורכים על התורה, יש להם רגל על קדושת בנות ישראל. ותדעו לכם, יש בתורה ברכה וקללה, יש בתורה נתינה ויש מכה. את הקללה ואת המכה שלהם על מה שהם עושים לדור הזה, הקדוש ברוך הוא לא ימחה להם. ושתגיע המכה שלהם, היא תגיע מכה כואבת בצרורות. כי אם מלא לא הורדת, אתה עוד מוריד סרטונים וערוצים של מי שלוקח את הילדים שהפכת לפרוצים ולבית בושת, לוקח את אותם ילדים שאתה הרסת עם המילים שלך, לוקח ומרים אותם בחזרה להיות נורמליים, צנועים וקדושים לאלוקים, שמרים לילדים איך צריכים להיות ערומים עם צדפות וכל מיני מינימלי לבוש על הגוף, עם בלי בושה על הפנים. הורידו סרטון שהגיע ל-170 פלוס אלף צפיות, 170 אלף צפיות, יותר מ-4,700 לייקים של יהודים רחוקים, ויותר מ-800 תגובות של יהודים רחוקים שאמרו לי פשוט, רונן שאולוב, תודה שהצלת לנו את הילדים ואת החיים, שפתחת את עינינו להבין מה הילדים שלנו שומעים. אני אומר לכם שלא יצאו מזה חלק, תזכרו את מה שאמרתי לכם. אבל מי שיגע בתורה של הקדוש ברוך הוא, מי שיגע בילדים של הקדוש ברוך הוא, מי שיגע בצניעות של הקדוש ברוך הוא, מי שיגע בבנות ישראל הקדושות והטהורות, מי שישים את היד שלו וישים רגל גסה על התורה של הקדוש ברוך הוא, מי שיבייש את השם, מי שיבייש את הקדוש ברוך הוא, אבא של כולנו, האבא הזה לא ימחל, כי האבא הזה מעיד בתורה שלו. אני אל מוחל, אבל מוחל אבונות שאתה מבוסה עליהם תשובות. אם לא תעשו על זה תשובה, אני גם אל פודה, אני גם אל משלם. ואתם שעושים מעשה טיפשים ולא חכמים, אתם לא תשלמו. הקדוש ברוך הוא יתנקם בכם נקמת אלוקים. הקדוש ברוך הוא יבוא ויקיים את הפסוק, אל נקמות השם, אל נקמות הוא יופיע. ושהוא יופיע, הוא יפרק אותם אחד אחד, את כל אלה שהחטיאו את הרבים, את כל אלה שהיו גדולים בלפרק ילדות וילדים.